היי חבר'ה, לוותיקים יותר שבינינו, כאן עודד שובל. מעט על החוות פיבונאצ'י ולהבין מה בסופו של דבר גם המטרות שלהם. יש פעמים שאין לנו על הגרף רמות תמיכה או רמות התנגדות, ואנחנו אומרים אם אין רמות פיבונאצ'י, אין רמות תמיכה, אין רמות התנגדות, אז אנחנו לא יכולים לכאורה לפעול או יותר קשה לנו לפעול. אבל יש, הן קיימות, רק צריך לראות אותה. אחד מהדברים שצריך ללמוד להשתמש בהם זה מה שאנחנו מכנים הרחבות פיבונאצ'י. לא יכול להיות שניכנס לטרייד על בסיס תיקון ולא נשאיר אותו על בסיס הרחבה. אבל מעבר לזה, הרחבה יכולה לעזור לנו לזהות רמות מאוד ברורות על הגרף שכן יאובחנו כרמות תמיכה, כרמות תמיכה או רמות התנגדות. פה לדוגמה אתם רואים בסטרלינג פאנק שלכאורה אין לו תחתית, ירד מאוד יפה לרמת הרחבה שהיא רמת פיבונאצ'י לכל דבר. רמת בלימה מדויקת, ולכן יש פה רמה טכנית מאוד מאוד ברורה. המטרה של ההרחבה להגדיר לכם למעשה את היעד רווח, אבל הוא אומר לכם את הדבר הבא, אני לא מוכן להגיד לכם מתי זה יקרה. זה יקרה, תעתקו את הטוסיק, אל תיגעו, תנו לי להגיע לשם. אם אני אקח את המהלך התיקוני לדוגמה הזה של הדולר פרנק, כמה שההרחבה נראית לא הגיונית, כמה שהיעד רווח נראה אבסורדי, הוא אומר לכם אל תדאגו, אני אעלה ירד, אני אעלה ירד, אבל בסוף אני אגיע לאחת ההרחבות. וכאן אתם יכולים לראות שיש כאן סוג של, מכיוון שזה גרף שבועי, אז זה סוג של חוויית בלימה בהרחבה, שזה נחשב תקין לכל דבר. לכן, סתם לדוגמה, הנחת יסוד שלכם יכולה להיות, שאם אתם מנתחים, נאמר שאתם מנתחים, פה אין לנו רמות מדויקות, אבל נאמר שניתחנו את המהלך הזה כמהלך תיקוני. אז הוא אומר לכם, אם לא תיגעו בי ותניחו לי, ולא תציקו לי, היעד רווח שלכם, נאמר שזה היה כאמור מהלך תיקוני, היעד רווח שלכם יהיה כאן. זה יהיה היעד רווח הראשון שלכם. רק תנו לי זמן, תנו לי לעבוד, אל תציקו לי יותר מדי. זה מה שהוא מנסה לומר לכם. יעד רווח הראשון. בדרך כלל אנחנו מסמנים יעד רווח ראשון ושני כתחתית כפולה או פסגה כפולה. אבל הרמות האלה עובדות, עם פיבונאצ'י רואה איך אנחנו עובדים עם הרמות שלו, רואה איך להתהפך בקבר, כי לא יכול להיות שניקח החלטה על בסיס תיקון ולא נשאר בה גם על בסיס הרחבה, למרות שזה קשה. אבל בעיקר הרחבה יכולה באמת לעזור לכם כשאתם באזורים מסוימים, ונאמר שאתם באיזה פסגה מסוימת שאתם לא מבינים אותה ואין לכם רמה ואתם לא יודעים מה לעשות ואלה חלק מכללי העבודה, לנסות להבחן האם הרמה הזאת היא אולי רמה כלשהי של הרחבה. אוקיי, של הרחבה. ואם היא רמת הרחבה, אתה יכול להגיד, תשמע, יש לי פה רמה די מדויקת, וזה נקרא בלימה לכל דבר. זאת אומרת, יש כאן ביסוס טכני לטרייד, למרות שלכאורה נראה שאין ביסוס טכני לטרייד. מה שצריך כמובן זה רק סבלנות. רק סבלנות. הוא אומר, אני אגיע. אם אני מהלך פה תיקוני, אז היעד רווח שלי צריך להיות לפחות יעד רווח ראשון, כן? יעד רווח ראשון צריך להיות לפחות כאן. יעד רווח שני כאן. יעד רווח שלישי כאן. אם המהלך עליות, נאמר, אז זה, הירידה הזאת היא תיקונית, אז הוא אומר לכם, יעד הרווח שלכם עשוי להגיע, כמה שזה נראה הזוי בהתחלה, לפחות לכאן. יעד רווח ראשון, שני, שלישי, ואלה נקודות. הוא רק מבקש שתתאפקו, אל תיגעו. זה צריך להגיע סבלנות. צריך להגיע סבלנות. אז זה לגבי הרחבת פיבונאצ'י, שבמקרה הזה רואים אותה מאוד יפה על הסטרלינג פרנק, במיוחד שהשבוע פעלנו הרבה על צמדי הפרנק. רוב הטריידים שלנו היו על צמדי הפרנק. זה מה שבחרנו לפעול. כרגע אנחנו, מי שישמע את הוידאו הזה, ימים קצת רועשים בעקבות יוון ביורו, ולכן אני ברמה אישית עדפתי להימנע בכלל להתעסק עם היורו, אבל צמדי הפרנק אלה הצמדים שבחרנו, ולכן גם כאן אתם יכולים להפעיל שיקול דעת איך לעבוד ברמות תיקוניות וברמות הרחבה ביחס למהלכים קודמים, על מנת לאפשר למהלכים למקסם את עצמם. רק הוא מבקש סבלנות. בואו לא ניתן לפיבונאצ'י להתהפך בקבר. שיהיה לכם בהצלחה. תודה רבה. ביי ביי.